הגוף שלך כמו לפעת זבל מתעלל בעצמך, תן לי שם הבא הזבל זה לא עובד ככה, חבוב אז לפני שאתה מגיע לפה שוב תצטרך לעשות שינויים קלים באכילה, בשתייה ובאורח החיים תחתוך מהקפה, תפחית מהתה חומוס, תידה, לא זה וגם זה סטייקים שאלתי בנימה מפוחדת סטייקים אפשר, רק ביום הולדת בירה, לא וויסקי, שלי קוניאק, לא תגיד את הרציני מה אני אעשה עם ההליך הרע של יום אפשר עם הקידוש, כוס יין אדום אתה רופא או סדיס, תגיד לי מה נהיה הלכתי לקבל חוות דעת שנייה הרופא השני אמר אותם דברים אל נג אלה, בטח תאומי סע סע fucking bon offer bagor